שלום חברים, כנסי, אני יודע, אני מתנצל מראש, הרבה זמן לא עשיתי סרטון, לא העליתי סרטון לערוץ היוטיוב שלי. ואז חברים, כל מי שעדיין לא נרשם לסרטון שלי, לערוץ יוטיוב שלי, ומחפש לעשות הכנסה נוספת או הכנסה מלאה באינטרנט, חברים, לא לשכוח ללחוץ על הכפתור סאבסקרייב ולהצטרף לערוץ היוטיוב שלי. אז מה שאני בא לספר לכם היום זה שאני איזה חודש וחצי, חודשיים, בטח שמתם לב, לא העליתי איזה סרטון. אז הייתי עכשיו איזה חופשה, שבועיים באירופה, ואז בשייט, אז קשה לעבוד משם, קשה לעלות סרטונים כמובן. אבל זה הכל תירוצים, חברים. זה הכל תירוצים. זה תירוץ שלי. למה לא העליתי סרטון לערוץ היוטיוב שלי. אוקיי? אז מה שאני רוצה, יכול להיות שהרבה אנשים שעכשיו שיצפו בסרטון הזה, אולי מה שאני אומר עכשיו זה אולי ברור להם, אבל אני בכל זאת מרגיש צורך להגיד את זה, כדי שכל מי שעדיין נאבק לייצר הכנסה נוספת או הכנסה מלאה באינטרנט, אני חושב שהמידע הזה שאני עכשיו הולך לתת לכם מאוד הולך לעזור לכם. אוקיי? אז מה שקרה כתוצאה מזה שחודש וחצי או חודשיים לא העליתי סרטון, זה שהיו לי 1200, אם תסתכלו למעלה, כמה מנויים יש לי על הערוץ עכשיו, אתם תראו שיש שם 1252 סאבסקרייברס, עוקבים, אחרי הערוץ יוטיוב שלי, אוקיי? עכשיו, היה לי לפני שבועיים איזה 1260. כלומר, אני איבדתי בתוך שבועיים איזה 8 סאבסקרייברים בערוץ היוטיוב שלי. מה שאני בא בעצם להגיד לכם חברים, זה שאם אתם רוצים להגדיל את ההכנסות שלכם באינטרנט, אתם צריכים לתת תוכן, ערך ועזרה לאנשים. שברגע שאתם לא מספקים את המידע הזה ואתם לא עושים את זה בצורה עקבית, אתם עלולים להפסיד מזה, אוקיי? אז אם אתם מנהלים דף פייסבוק לדוגמה, כן? דף פייסבוק, והמון זמן לא העליתם פוסט, אל תתפלו אם הרבה אנשים יעשו לכם unlike, כאילו ירדו מעמוד הפייסבוק שלכם. אותו כנל ביוטיוב, אם אתם רוצים שיהיה לכם ערוץ יוטיוב מצליח, שמייצר לכם הכנסה, אז אתם צריכים להעלות תוכן באופן קבוע. כי ראיתם, אני איבדתי 8 מנויים תוך שבועיים, שבוע, 10 ימים, משהו כזה. אותו כנל, למשל, שהתחלתי לעשות את הסרטונים שלי על GDI, אז הצטרפו כאן מהערוץ הזה, הצטרפו אליי לפחות איזה 6 אנשים, 5-6 אנשים לפחות ל-GDI, אוקיי? כי הקפדתי להעלות סרטונים שמסבירים על GDI, על מה החברה עושה, איך מרוויחים כסף מהחברה הזו, ואנשים התחברו לזה ונרשמו. ברגע שאתה מפסיק לעשות, ברגע שאתם מפסיקים להיות יצירתיים, ברגע שאתם מורידים פעילות, אז גם אנשים פחות מצטרפים אליכם, פחות קונים ממכם מוצרים, ולאט לאט גם עוזבים. אז לכן המסר שלי היום, זה שאם אתם רוצים להתקדם ברשתות חברתיות, להגיע להכנסות יותר גבוהות, אתם צריכים להקפיד להעלות תוכן איכותי בצורה קבועה, לפחות פעם בשבוע אני חושב, כי ברור שעדיף פעם ביום, אבל לא לכולם יש את הזמן להעלות סרטון או לכתוב פוסטים כל היום, וזה ברור. אבל אם אתם רוצים באמת שהעסק שלכם באינטרנט יתקדם בצורה עקבית ונכונה וטובה, לפחות תקפידו על פעם אחת להעלות סרטון לערוץ היוטיוב שלכם, כדי שהצופים שלכם, הקהל שלכם, לא יאבד קשר איתכם. אוקיי? אז זה מאוד חשוב הדבר הזה. אז זה מה שרציתי להגיד לכם היום. כמובן ש אני מתכוון להעלות סרטונים נוספים שהולכים לעזור לכם בימים הקרובים. אז ועדיין, מי שרוצה הזדמנות טובה באינטרנט, חברה שקיימת 20 שנה, אני מאוד ממליץ לכם להצטרף אליי לחברה GDI, שיש לה מוצר אמיתי שכל משווק אינטרנט צריך, וזה אתר אינטרנט. אז הלינק שלי, לינק ישיר לחברה GDI, יהיה מתחת לסרטון הזה. בהחלט אופציה טובה למי שרוצה משהו יציב ואמיתי, ולא כל מיני אתרי ביטקוין ואתרי סקאם כאלה שבאים ונעלמים אחרי
שבועיים, שלושה, אז באמת GDI זו חברה שקיימת כבר 20 שנה, ואני מאוד ממליץ לכם להצטרף אליי ולבנות צוות מאוד גדול. ואם יש לכם כל מיני שאלות או דברים שלא ברורים, אתם מוזמנים להשאיר תגובות מתחת הסרטון. אם אהבתם את הסרטון, תנו לי לייק. וזהו, אז תקפידו לעלות תוכן איכותי באופן קבוע לדף פייסבוק שלכם, לערוץ היוטיוב שלכם, כדי שאנשים, כדי שתוכלו להגדיל גם את כמות ההכנסות, גם את כמות העוקבים אחריכם, בצורה של לספק תוכן איכותי. אז נתראה בסרטון הבא, ותודה שצפיתם.